יפה. עכשיו פה היא רוצה שתעלה 80. הנה בא המהנדס הראשי, תראה לו, מה שהוא יגיד. מולה, אתה יודע, זה שיפוט שאין בו הרבה כסף. למה, מתי אתה עשית עבודה שיש בה הרבה כסף? אמרנו. אז יש לי איזה 12. מה 12? 12 לזה, מה, אתה גנוב? שמואל, תעשה מסיבית, לא מעניין אותי. אני לא עובד עם הזבל הזה. אתה רוצה שאני אעשה לך מסיבית? שתבוא אליי בעוד 3 שנים, תגיד לי שהכל מתפורר. יאללה, תעשה לי טובה, תחזור הביתה, לך הביתה, תן לי לעבוד. אני אגיד לך מה, שמואל. אנחנו נסגור על 3. תעשה לי טובה, לך הביתה, יום שישי היום, תן לי לעבוד. עזוב, עזוב אותך, סופר, יום שישי, אין לנו זמן לדברים האלה. אני לא להביא כתב שלך. כחולה עליו. עומר, בינינו יש עוד 100 נגרים שמתים לעבודה הזאת. בסדר, בסדר, תבוא תחילת שבוע, יהיה בסדר. אתה יודע שאנחנו לא עושים איזה שקל יותר. בסדר, בסדר. תגיד, אתה בא בערב? לא, יש לי היום ערב ברידג'. גמר, במתנס. תבוא. תביא איתך את אולגה. תביא אותה. ראית את הילד הזה? בלי בושה. 20 שנה אני עובד עם אבא שלו, הוא בא לי עכשיו כמו אני לא יודע מה. עזוב, אבויה, בקטנה. למה, על מה דיברת איתו בחוץ? סתם, שטויות. מה שטויות? למה? מה אמרת לו? הסברתי לו את הדרך לאיקאה. מה זה? זה לא טוב. אמרתי לך, תשים קלמרות לכל האורך. זה לא משנה. אם זה לא משנה, אז תשים לכל האורך, אחרת יהיה לך רווח. לא יהיה רווח, אני שם בסוף פרגים. אתה שומע אותי או לא? אני שומע, אבא, זה לא קשור. אני מסביר לך שאני שם פרגים מפלדה שמצמידים את הלייסטים. אז תשים לכל האורך, אחרת אתה תישאר עד כניסת השבת לסתום את כל החורים. שומע, אבא? שלמה יבוא עם החלק של הפרזול אחרי זה. אבא! אבא! מה יש? אני אומר, אני צריך לצאת עוד שעה, שלמה יבוא לעדר. לאיפה אתה הולך? אמרתי לך, אני צריך ללכת. ומה עם ההצמדות? יש הופעה של שחר, אבא. סגרת את כל הרווחים? אתה רואה רווחים? מה זה הברגים האלה? הבאת מדוידוביץ'? זה סופר הביא לי כמה. זה מההוא של האפר שעובד איתו. לא עשית טוב. לא עשית טוב. מה אתה רוצה? אני צריך ללכת. לאיפה יש לך ללכת באמצע היום? כמה פעמים אני אגיד לך, אבא, יש הופעה של שחר. למי יש לך להופיע בשבת? לילדים בבריכה? במקום של אהרון, אני עולה לנגן. טוב, סע, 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 סע. מה? הצמדות בלי מילימטר רווח עשיתי. אהרון מביא אנשים מתל אביב. מפיק. מפיק רציני שבא לשמוע כמה להקות מהאזור. זה רציני, אבא. אולי סוף סוף מישהו ישים עלינו כסף, אתה יודע. כן. מי, החבר שלך הזה, אהרון, המסומם? מהר מאוד יבוא וישימו עליכם צ'קים. זה הכל דברים שאני כתבתי, אבא. בשבת.
מעניין מה אמא שלך הייתה אומרת על זה. מה? מה, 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 מה התחלת להגיד? עומר, תעשה לי טובה, תן לי לגמור. מה התחלת להגיד על אמא? מה? עומר, עוד שעתיים נכנס הבא, תן לי לגמור לעבוד. אני אגיד לך מה הייתה אומרת. היא הייתה אומרת שיש עוד דברים בעולם חוץ מהברגים האלה והקרשים האלה שלך. לנזינה, באמת שחדי עליה. עומר, בואי לפה רגע. עומר, בוא בוא רגע. זה מצחיק רב. הוא בא, הוא בא. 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 יוחאי, מכיר אותו, הוא חבר של דודי, מחברת התקליטים. הלאה. אתם חייבים לעשות בלד. בלד? אהרון, אנחנו עושים פאנק, להקת פאנק, איזה בלדה? אהרון, תעשו את האינבי. אין לי? אין מצב. אהרון, זה שיר לפני שנתיים, אנחנו לא שם. סינגל קלאסי, it's great song. בן אדם, למה שלא תשמע מה שאנחנו עומדים לעשות? Man, don't be like this, don't be pissed off. Show me some love. Come on, give me a hug. כולם עפים את זה. All the best ones, all the greats. Come on, we do it once and we finish it. Come on. אבל כבר באת, למה שאתה תשמע? Come on, it's our time, everybody. Happy faces, let's get on the stage. Everybody be happy and play our hearts out. הם רוצים שנעשה את NB. מה אין בי עכשיו? מה אתה רוצה? אנחנו בכלל לא רוצים ב... אנחנו לא רוצים בשיר הזה. בסדר, יאללה. גם כן, שיר של כוסיות. אין בי זה שיר יפה. איזה יפה, מה יפה? לא לי. למה מי אתה בכלל? עוד פעם נשרף לו אפילו, זהו? לא, אני אעזוב אותך עכשיו, זה לא הזמן. לא, חלס עם הפוזה הזאת של הסופרסטאר, די. מה, אתה תנגן רק מה שבזיין שלך? לא, אני נגן מה שבזיין שלך. אני מתאר, לא מתאים לי כל הסיפור הזה. צבי, יש עליך איזה גוף באחד דין. די, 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 עזבי אותי. לא מתאים לי אחר אותו תאר, די. בוא. מה? מה? זוזי קצת. די, שחר חלס, אל תאכלי לי את הראש גם את. אשר קדישנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קדשו באהבה ובצום יחתנו
זיכרון למעשה בראשית חילל עם קרי קודל זכר לציאת מצרים ושפרת קודשך. באהבה ורצון נלחתן, ברוך אתה אדוני מקדש השם. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, המלך העולם, המוציא לכם מן הארץ. אבא. Thank you.